בגטי דיברתי דופי בלשוני ביקשתי חייך ראושית לי ביקשתי חל תעזמיני ביקשתי חייך ראושית לי ביקשתי חל כעסנו ודבנה פעלובנה ונהרנה וסרנה נקסר ונשא ונמזה לבסנה זה למה זהו סלול המבסול עד הכנימה באמן פיבורי העולם לש מפתיקר שיל איג'לו יעני עד המובו העולם בעת לו אשר להיה היית תג'ריבה וזה לשפעד על גמרה ג'בל יוחד ויסאוי יעני כועס, אתה מתל בבד סנאם, מתל בבד עבודה זרה. לשלה זה ווחד לכל שיר לבורי העולם. וזהו ווסל ומבסול לכל הדע. המתחלה, עד כנימן באמן של בורי העולם. על היל, אז ימסאו יעתירף, ויתלו בורי העולם יסמחו. לשכל ווחד, תלו סנה, שימרה מרטן, תעזה עלה שישר לה, ואחד על החטרו, או היית עיית או שיית, ידיר בא לו, בזמן שמה הגיע לשאלת אדון. לעסנו, לא ססנו, תמסחרנה וסתהזענה, ודחקנה על חלק לפערה ולמעטזין, ועל המקסורין ולחזאתה, או היית ואחד ענדו גאווה, ענדו גאות, הוא אוהב שוב חלו, אני ענדי כלשהי, בסוף ואחד למען דו, ודחק עלי. היי כמן, שאלה בומה, לדי ואחד, יעשה סבי עתירף, הוא יתלו בעולם, יסמחו. מרדנו. תמרדנה פן מסוות לתורה. לש, ננוחה שאוותנה. כל ואחד ענדו שאוות, שאלת לי, הנה, אקטריתון, מה בסי ואחד אשתהילון? פסוי מריד, יעני, יפתיקר מה ביסאוי עבון? לזים יערף. פי שרלט, היו הביסאוויון, הביסאוי עבון, דם שתחילון. ריירנה ועשיית התורה, בנסאו אישי פי אלבנה, והי ישיר אל מוף לתורה, היי ישיר דדבור העולם. בסנאוני המנרייר שרלט חסוסי, שנסאו אישי לנחנה בדנה. היי אסמו מרדנו. ניאצנו. סחרנה. סחרנה נקרס תהזנה פל ווסיית התורה שבעל פה. לש? הווי ואחד באול תג'ת אלו חשוף להלכה היקה. בלק לה אנת דחת פרסק פלחית שעדה תאול היקה. לשווה בלק פי תורה מה מכתוב היקה? עשווה תורה, תורה שבעל פה פרצ'י. ואחד זה ביסאוי שי. אם מכתוב על ההלכה, בשולחן ערוך, בסבי דוד, הדה בסבי דוד בורי העולם. שעד היה סמו, אני עצנו, אני סווה נעשי לי, נחנה, פיעלנה נפתיקר, היה בחל, עשו את דין מויקה. נעפנו, זננה, תתחפרנה, ורתקמנה ממנועת זנו בלעורה. في اوقات واحد بيساوي بنظره اذا بيشوف نسوان حتى بنت ما مجوزه يا مره مجوزه ما بيصير هو يطلع عليها عندك مره اوت البيك في البيت وما تفتح التي في طول النهار شوف مرتك مونتي على في التليفون يا تي في الانترنت طول الوقت لا عندك مره طلع عليها واحد اذا بيطلع על הרך שרלעת, הדה בסבוע נעוף. יא פתקלום, הוא היית פתנן שחב עדו, בחקו יעני, היי בסבוע לצנות, ניבול פה, על הרשר היה ברע עולם, מג'זי כתיר כתיר. שיל גמרה ג'י בה, יא הוא היית שבב, בן ישראל,
יהוד בימות וזרר, לא עלינו שאנשר להיה לפי ניבול פה, או היית בחקו, שרלט, מובס אינן זאתון, אלא סבב, ופי מטרח, פי יקה, לבחקו ניבול פה בכל הנשואן, בכל השרלט, נטפת, ויקה, עד הישמע ניבול פה, הייתי בואו למה בחי בלחקי עדה, ובלשר להיה ביג'י עוונות, ובואו עולם מטפע. כמאן, לזם, בואו אחד ידיר בא לו, כל השרלט מה הנשואן, לבוסה, לרעוס מעל נשואן, כל השרלט הדול, הדול נטפת, בעולם מה בחיבון, הדול כל עיתון עשמו נעפנו. שררנו, זלנה, נחרפנה מטריל סאוי, טריל אסלח, ורתקבנה זנוב, סעב וחד התחמלו, הזנוב הדול. הדול שרלתי וחד בסוויון, לי יערף, הדל טרי לבורא עולם בחב, מה יעיף טרי את בורא עולם. עבינו, חתינה, סווינה חטאיה מותעמידין, מאסדין ומעמדין, נשואה, ליש, שנחלי ונרדי שהותנה. כל שי לסיהו המסווי, המסווי פשד, שהות נעמו, מסווי שרל בורא עולם. פשענו, אג'רמנה בלטעמוד ובלטמרוד, הלכתיה לסווינה, אורג'יונן עידון, בלן דיר בלנה נחתרז, מני עידון כמן מרה. היה סמו פשע, יעני וחד סווה שרלה, ובעדו, אקל חלו לסווה את השרלה, בדי יתן ימרה וסווה כמן מרה. יא חביבי, אינת תערף לאשר להיה מה בסיר צוויה, ולש היה לשווח את זה מה בדרבה לו, בעה. הדה בעה. כל שר לי, לזה תערף לשיר לבורא העולם עלק מה צוויה, לזה בדרבה לק, תחת סייג' תמה תרעפיה. פגמנו בעוד ברית קודש. רב העלמין, וסע לאבון אברהים, ואתה את בריתי תשמור. בעד מסעו על תהור, על הבורא עולם באברהם אבינו, לזם תערף, לזלמה לזם ידיר בלו, על תהור, מה ידח לו, פישי מטרח, זמו מרתו, הוא יקדושה ותהורה. מה בסיר לא בנט מם ג'וזה ולא בנט ג'וזה לא יהודיה ולא מו יהודיה עדק מרה ויתחלק וחלס מה בסיר תפתיקר עדת וחד יפתיקר רר שרלט יש וחד זפתקר ודחל פיעלו רר מרה יא שרלט הדול בסיר היה פסו באולף שיר בקריאת שמע ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה בסי וחד עיני יסירו להון ולהון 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 ובס יתעלף לנוסוואן יפתיקר פיון. היה אסס אל קדושה, אסס אל חבד בורי העולם, וחד ידיר בלו ולשרת הדול. לש? לשזה וחד המתלע פולמנאזר פסעה, בג'י עסלה, מבלש הישם שפתי תפתח, בג'ו לכל סוער הדור מעביל עיני. כל השרלט הדול נטפת שלי שף לסו, וכל בדו יתלע עליו פי עיני. שעד הדו אחד ידיר בלו, וזאתו לו סנה, מה חתנה בלנה ולשר להיה, אתם לו ברו עולם יסמכנה. שררנו, ציירנו אפאים, עזינה וסבבנה לעזה, לסחבנה, וכמן עסמדנה, עשבנה לאב אלאם וסבבנה חלנה לרחמל אלהיה לסכנה מענה יעני שכינה נטרדה בלאסבב חטיית וזנוב ובורא עולם ביבריק לנה ויעתינה לשכינה פלבית בסוואחד
זה אבי סבי שרלט, הווית, בתחנה מאבו, ימא אמו, ימא אמרתו, לשכינת הרוב. וכל שרלל הזה בווחד ידיר בא לו, היה הוני לענבה. ווחד זה הווה, כל שילי בריד, לאנה בריד הקה. انا بدي هيك كلهم يسمعوا لي وبس انا احكي وانا اخر كلمه وانا هيك هوني ببلش الحريقه بس واحد بيعرف عنده فكره وبيعرف هويت لازم ينزل راسه هذيت لازم يسمع الثاني هويت لازم يساي مو شيء هو مفتكر هو الحقيقي هو الرجال لازم يدان يصير عنده كلمه في البيت بس هويت لازم يفهم يسمع الثاني יסמע אלמרה, יסמע אהלו, יסמע אהל ביתו, לאסס מה יסיר פי לבית עדב ויתעת ושיתעת. כשינו עורף, סרנה ענידין, ומה נסמע לחדה? חתה רבו, יא אהלו, במשו על תרים מזבוט, והוא מה בדו ישמע. וכמן, להחכם אלו שכלמה ידין, מה בדו ישמעו? לש, לדרוח פי תריאו. עדה בסמו כשינו עורף. אני ענדו הוני, שר יעני, מסק מטל, מטל מרבל, שר מטל חג'רה, לעורף תבאו. עדה בתערף, תשמע לתני, ודיר בעלק, מו כל שרלה, לעזם תעיית עליה. רשענו, סמנה אבונות למכתוב בתורה, ידעו מסמו פשע, סמו רשע, פי שרלט, כתיר שרלט ותורה, יועד בסמיון, תורה תולהדה בסמו רשע. נסמנה שרלט לתורה מתחם בסמיון. סרנה שירירין, וסמנה לצדיק ולזלמה מוג'רב בלאסבב, אסלחנה שחסיה, ומה לחנה לחק? לחנה בס, סבי שרלט, אנחנו נפהם, יעני, בס, יעני, עד אסמה, ברעברן יסבו הנגיעות, יעני, אנחנו מה, מה בחסנה לשרלה לחאיה? שיחתנו, היה מערופה, ואחד מסבי אבונות, הוא מאחלו, פי עליה כתיר, כתיר סבב, תהי ברעולם בדפע, שיחדנו זה הקודש לבטלה, וברענו משחית לחבל, ואחד זה מסבי אבונות הדול, ברעולם בעדו ביעתי פערה, בג'זי, ביעתי שרלט, כתיר כתיר סעבין, שעדה אנחנו לזה נדיר בנה כתיר, לחיית נעשיו על קדושה, ונעלם לולד, שנדה כמה מה בסיר, התעלמו בנת וסביין סוע. שעדה אנחנו כתיר כתיר נשתרל, אם עוד וחד יסי ערס, יסי שחפלה, מה יסירו פה עוד הווחדה רג'ל נוסמן סוע. לש אקטרית, ודו יתעלו וחד על תני, ובעדו יסעו עליה אבונות, יברא העולם מג'אז יקטיר על השרלת הדול. העולם ישמורנה. תיעבנו, תעינו ותיעתנו. סרנה רנף לתרי, קרנה תרי תבל תורה. פי שרלת התורה תאול, מיני מסביון היה תועבה. עיקר מטרח ותורה, מסביר תועבה. ונחנה רחנה סווין השרת הדול, הם סמו התיעב. איך אפשר לה? תעינו ותיעתנו. תעינו, יעני, דיינה. דיינה לתרי מזבוט. תרי לאסלח. תרי לתורה. בסווה, בס ואחד, בערה התורה, בפהם, יש את תריה, סוויה, לזה ואחד יסוויה. נחנה, כל הוידוי הדל, עתירף עדה, אמנות לבורא עולם, ישמחנה, וענאו לבורא עולם, סעדנה,
שהיא חיית נאמן דיר מן סבי כמן מר השרת הדול והייתם את בנדם וביטלום בורא עולם בעולם בסעדו על היה מנחית נהר לכיפור אנחנו מננדף אנחנו תהית לה בעד הסיאם אנחנו מעפה בעד הנעילה כל واحد يشوف حجرة طلعت من قلبه هيك بحس مثل حجرة طلعت من جسمه من قلبه ليش ليش نهار كيبور انا مساي بيدوي هي الاعتراف شو بيساوي عشمنا بقعدنا ليش ساوي هيك نطرف القلب ايش تسوي هالطريقه هي هي القلب هو جبانا كل شادو اليسر راع هو بركوني على القلب عشان هذا نحن عم نطلب برا العالم يسامحنا ونساوي الاعتراف ونحن عم ندل قلب انت قلت الحق عليك الحق عليك الحق عليك الحق عليك بعد نهار كيبور خلاص ندمنا وسوينا عموناي وعلوكيم كراتي بخلب عنيني عدناي حكيخة يتصورة سوينا تتعش ميدوت الرحمين ايه رحوم حنون ايه خبايم سوينا عشم وعلوكيم عشم ملك عشم الله خلاصنا الصلاة سير واحد نضيف مبسوط ما في اكواس من الشرعية هي بره عالم بالله لزلمه مدرسه جيب بعد نهار كيبور بره بره عالم بده بيطلع كل واحد عنده ملاخ بقول له لخ اخول بسمحه لحمها كي كبر عصا الهيم اتمعسخه روح كل اكلك وشربك وتعرف بره عالم حب التشوبه التوبه تبعك ومن هلا ورايح بعزره شبن امرات بس بلش ذخويات وتورا ومعاصيم طيبين ונזכה כליתנה לכתיבה וחתימה טובה ונג'מי עמו ישראל ושיר ענה עיד פרחנין אינשאללה בעזרת השם אז כול שנים רבות נעימות וטובות אני בא ממדרש בית נסיפי התורה גאון העולם נפיץ מעם צומח לבבי על לבבי על לבבי בית נסיפי בית נסיפי